אנחנו חושפים שגם לרב נקר סידרו ג'וב ברשות שדות התעופה כבר לפני יותר מ-11 שנה. עוזר מנהלתי בוועד העובדים. הבוס שלו הוא פנחס עידן. מה לרב נקר ולוועד העובדים פה? גם לחברי הוועד אין מושג, הם לא מכירים אותו. הרב קיבל ג'וב פיקטיבי. הנה למשל לפני שבועיים, שעון הנוכחות מראה שהוא כרגע נמצא במשרדי הרשות בנתב"ג. שעה 2 בצהריים, הנה כאן, הרכב פה בחנייה, נמצא עם הלוגו, הכרטיס שמאפשר כניסה לרשות שדות התעופה. זה הרכב, הוא כרגע לכאורה בעבודה. כשהבנו שכך זה קורה בכל יום לאורך שנים, התחלנו להתחקות אחריו. יום שני בשבוע שעבר, הרב נקר יוצא בשעה 9:10 מהבית, הולך לסידורים. בשעה 10:36 הוא מניח את הרכב בכניסה לטרמינל 1 בנתב"ג, ניגש לשעון הנוכחות, מעביר כרטיס ויוצא חזרה לרכב, משם לאלעד, מחנה בחנייה ועולה הביתה. בשעה 6:30 בערב הרכב שלו שוב מופיע בכניסה לטרמינל 1, אבל הרב נקר רוצה להיות מדויק, ששעון הנוכחות יראה בדיוק 8 שעות עבודה. הוא ממתין כמה דקות ברכב, נכנס לטרמינל, אבל עדיין נשאר זמן, אז הוא ניגש לבית הכנסת לתת תפילה קצרה. מעביר שם עוד 2 דקות. משם לשעון הנוכחות, ממתין עוד רגע, ובדיוק ב-6:36 מחתים את הכרטיס ויוצא הביתה. הרב נקר? כן, שלום בבקשה. רצינו בדיקה לתפקיד פיקטיבי שאתה כבר הרבה מאוד שנים עושה שם. כן, אני כן עושה הרבה דברים פה. אף אחד לא פגש אותך שם מעולם. אני אומר שאני גם מוסר פה אפילו שיעורים, אנשים מכירים, נמצאים. הרב נקר, פנחס עידן עצמו אמר לנו ש10 שנים הוא לא ראה אותך שם. טוב, אני לא יודע מה מדובר. אתה מעסיק כעוזר שלך באופן פיקטיבי כבר לפחות 11 שנים את הרב ראובן נקר. לא מעסיק אותו, לא עוזר אישי, ואני לא יודע מתי פעם אחרונה ראיתי אותו. זה מופיע ברישומים כעוזר שלך בוועד העובדים. הוא בחיים לא היה עוזר שלי, בחיים לא... מה התפקיד שלו? לא יודע, אני לא יודע מתי, ב10 שנים האחרונות ראיתי אותו בכלל. פה אנחנו מסכימים. נקר, אני יודע מה, בחיים הוא לא היה במשרד.